אני רמזתי על הצורך בשעה שמגיעים לכותרת שיש בה אזכור של אירוע היסטורי, אה, לבחון אותה ולראות כיצד המזמור מתחבר לכותרת או מה הקשר ביניהם. יש לנו לא מעט אזכורים כאלו. אנחנו יודעים פחות או יותר חצי מתוך 150 מהמזמורים משויכים לדוד, אבל לחלק מהם גם נוסף איזשהו אזכור של אירוע היסטורי כלשהו. כך למשל פתיחתו של פרק ג', מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. זאת אומרת שאנחנו צריכים לקרוא את הפרקים של בריחת דוד מפני אבשלום מפרק ט"ו בשמואל ב' עד סיום המרד, עם המזמור הזה וצמוד למזמור הזה, ולראות כיצד התוכן שלו מדבר בעקבות האירוע הספציפי הזה. או ביום הציל השם אותו מכף כל אויביו ומיד שאול, זו השירה יש לה מקבילה גם בשמואל ב'. אחר כך לדוד בשנותו יתערמו לפני אבימלך ויגרשהו וילך. אז התיאור של האירוע הספציפי הזה מתואר לנו בשמואל א' פרק כ"א. אחר כך בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע, אז אנחנו מכירים את הפרקים של י"ב עד ד' בשמואל ב' של חטא דוד ובת שבע. ואחר כך למנצח משכיל לדוד בבוא דואג האדומי, ויגיד לשאול ויאמר לו בא דוד אל בית אחימלך. ואחר כך פרק נ"ד, דרך אגב פרק נ"ג ככל הנראה הוא משוייך, אמנם אין פתיחה, אבל משוייך לנבל הכרמלי. ואחר כך למנצח בן גדות משכיל לדוד בבוא הזיפים, ויאמרו לשאול הלא דוד מסתתר עמנו. פרק נ"ו באחוז אותו פלישתים בגת, זה אותו פרק שראינו על פרק למד, אותו אירוע. אחר כך יש לנו פרק נ"ז, הוא בעצם מכיל מספר אירועים, אבל בעיקר את פרק כ"ג ופרק כ"ד בשמואל א', זה שתי מערות שונות, אבל האירוע והחבירה הזאת של מי שחיבר את הכותרת למזמור הזה, למנצח אל תשחט לדוד מכתם בבורכו מפני שאול במערה, ואנחנו מכירים את הפתיחה הזאת גם ממשכיל לדוד בהיותו במערה תפילה. כבר נעיר, מתי אנחנו אומרים את משכיל לדוד בהיותו במערה תפילה? אנחנו כולנו זוכרים את זה יותר ברמה של משכיל לדוד בהיותו במערה תפילה. מישהו בחר באיזשהו אירוע ספציפי שהציבור יקרא את פרק קמ"ב, נכון? זה הרעיון. וכאן ניתן לטעון, שום מה שטענו פעם שעברה, שלאו דווקא מדובר בחיבור של פרק מסוים לאירוע ספציפי, אלא בהתאמה של פרק מסוים לאירוע ספציפי. זאת אומרת שבשעה שאתה נכנס לאירוע מערתי כזה, כדאי לך לקרוא את המזמור הזה שחובר או על ידי דוד או על ידי מישהו שקדם לו, עוד מעט אנחנו נדגים את זה. פרק נ"ט, למנצח אל תשחט לדוד מכתם, בשלוח שאול וישמרו את הבית להמיתו. אז אנחנו יודעים על ההגנה שנותנת מיכל בת שאול לדוד וממלטת אותו. אז התוכן של הפרק הזה צריך להתייחס למסופר בשמואל א' י"ט, בעיקר לפסוקים של המילוט. ואחר כך אנחנו מתקדמים לפרק ס', למנצח על שושן עדות מכתם לדוד ללמד. יש לנו פה חתיכת פתיח, מה זה שושן, מה זה עדות, מה זה מכתם לדוד וגם ללמד. זאת אומרת, זה פרק שהוא סוג של משכיל, לדוד משכיל, אז פה לדוד ללמד. הפרק הזה צריך להיות איזשהו הליך לימודי אמוני, שהקורא אותו או המתפלל אותו יצטרך ללמוד ממנו לקחים לחייו. זה פרק שהוא על שושן או על שושנים, אנחנו יודעים גם שיש פתיח של על שושנים, מזמור לדוד.
והוא גם עדות. זאת אומרת, יש איזשהו רקע היסטורי שלאורו נבנה המזמור הספציפי הזה. השושן כנראה סוג של נגינה, או משהו מהסגנון הזה, או אולי אפילו סוג של כלי נגינה. אבל האירוע שיש לנו כאן, הוא בהצותו את ארם נהריים ואת ארם צובה, וישוב יואב ויך את אדום בגיא מלח 12 א'. עכשיו, אז זה אירוע שאני רוצה להתמקד בו היום, קצת לנסות ולבחון אותו לאור הפתיח הזה, ומה שכתוב במזמור עצמו. לנסות לשייך ולהבין מה קרה כאן. ופרק ס"ג, מזמור לדוד בהיותו במדבר יהודה, בכלל פה על הבריחות שלו, או מפני שאול או מפני אבשלום במדבר יהודה. אז בואו נראה את הדוגמה הזאת של פרק ס'. פרק ס', למנצח על שושן עדות מכתב לדוד ללמיד, בהצותו, כן, זה שורש של לוחמה, נצי, את ארם נהריים ואת ארם צובה. זאת אומרת, ארם נהריים, אנחנו מכירים אותה כשטח שבין שתי הנהרות הפרת והחידקל. אנחנו לא מכירים אירוע ספציפי שדוד יוצא להילחם בארם נהריים. אבל המזמור כן אומר לנו ארם נהריים, צריך לברר מה הוא מתכוון. ארם צובה, גם כן, פה יש לנו כמה שיוכים, כולם מכירים את כתר ארם צובה, אבל השיוך הזה של חלב לארם צובה הוא שיוך עממי שאנשים שם בחרו לעשות אותו, זה לאו דווקא המקום. וכאן נכנס לתמונה, חוץ מדוד, יואב, וישוב יואב, ויך את אדום בגיא מלח 12 א'. וכאן צבעתי את זה בצבע סגול, אלוהים זנחתנו, פרצתנו, ענפת, תשובב לנו, הרעשת ארץ פצמתה, רפה שבריה חימתה, הראית עמך קשה, השקיטנו ין תרעלה, נתת לי רעך נס להתנוסס מפני קושת סלע. אני רוצה לטעון שגם את זה אני רוצה לצבוע בסגול, כרגע שמתי אותו בצבע אחר. למען יחלצון ידידיך הושיע ימינך וענני. והתפילה הזאת ממשיכה, לא אתה אלוהים זנחתנו ולא תצא אלוהים בצבאותינו, הבה לנו עזרת מצר ושב תשועת אדם, באלוהים נעשה חיל והוא יבוס צרינו. כשקוראים את זה קריאה ראשונה, לא מבינים את זה שהדביק את הכותרת הזאת לתפילה הזאת. כי לכאורה התפילה הזאת מדברת ממקום של מצוקה מאוד מאוד קשה של לוחם, שנמצא בסיטואציה לא טובה. ולעומת זאת, המלחמה של דוד בארם צובה, ארם נהריים ובאדום, בכלל בארם ובאדום, זה הצלחה מאוד מאוד גדולה. אז יכול מאוד להיות שהמזמור הזה לא רק שהוא מתחבר לסיפור שנמצא בשלושה מקומות שונים בתנ"ך, על מלחמה שדוד נלחם, אלא הוא בעצם מספר סיפור שהוא לא מסופר במקום אחר. ואנחנו כקוראים צריכים להבין מה קרה כאן. אז בואו נראה רגע את הרקע ואז נחזור למזמור עצמו, וכדי שנוכל להתמודד עם העניין הזה, אז אני רוצה להראות לכם שהמזמור הזה הוא מזמור שמופיע בפרק ק"ח, שיר מזמור לדוד, נכון ליבי אלוהים אשירה וזמרה כבודי, אור הענב לכינור העיר השחר. זה פרק נ"ז שלנו, פסוקים מפרק נ"ז, ואצלנו בנ"ז כתוב בבורכו מפני שאול במערה. כאן בפעילים ק"ח אין פתיחה היסטורית, אלא שיר מזמור לדוד, נכון ליבי אלוהים. החלק השני של פרק ק"ח זה הפרק שלנו, וכאן המעבר אין לו מעבר של בהצותו את ארם נהריים ואת ארם צובה, אלא למען יחלצון ידידיך הושיע ימינך וענני, אלוהים דיבר בקודשו אלוהיו. זה ממש אותם פסוקים שיש לנו
בפרק שלנו, יש פה. זאת אומרת, זה מחזק את התובנה שהיה פרק מסוים, או מזמורים מסוימים, ואז משתמשים בהם בצרכים השונים, במקומות שונים. מה עשה אבל מזמור סמך? לקח את המזמור הזה שאנחנו מוצאים אותו בק"ח בלי שום רקע היסטורי, ובאירוע של המלחמה הזאת, בהצתות ארם נהריים ואת ארם טובה, הוא בחר לומר אותו. בתוך התפילה שלו. אז זה מחזק את העניין הזה, שבאמת זה אירוע היסטורי. אז בואו נראה קודם כל, זה הפתיחה אצלנו. יש לנו בשני מקומות בתנ"ך שהאירוע הזה מסופר עליו. האחד זה רצף של מלחמות של דוד, שמתוארות בשמואל ב' ח' וי' בעיקר, ושם כתוב, אני התמקדתי בשני פסוקים, אבל עוד מעט אנחנו נראה את הפרקים כולם. ויעש דוד שם בשובו מהכותו את ארם בגיא מלח 18 א', אז כבר אנחנו יכולים לראות פה איזושהי הלימה, שפה מדובר על 12 א' ופה 18 א', וכאן כתוב ויעש דוד, וכאן וישוב יואב, בסדר? ואז וישם באדום ניצבים, בכל אדום שם נציבים, ויהי כל אדום עבדים לדוד, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך. ואילו בדברי הימים א' י"ח, ואבשי בן צרויה הכה את אדום בגיא מלח 18 א', וישם באדום נציבים, ויהיו כל אדום עבדים לדוד, ויושע השם את דוד בכל אשר הלך. זאת אומרת, סתם בהצצה ראשונית אנחנו רואים שבמזמור פתאום מדובר ב-12 א', בעוד בשני המקורות האחרים שהם המקורות ההיסטוריים מדובר על 18 א', והמזמור הזה מדבר על יואב שעומד במרכז, לעומת זאת כאן דוד וכאן אבישי בן צרויה, ואנחנו צריכים לעבד את המידע הזה ולהתמודד איתו בתוך התהליך הזה. אז בואו נראה את הפרק עצמו, נקרא אותו, נתחיל בשמואל ב' פרק ח'. ויהי אחרי כן, ויך דוד את פלישתים, ויכניעם, ויקח דוד את מתג האמה מיד פלישתים. מתג האמה לפי רוב הפרשנים זאת העיר גת. ויך את מואב, וימדדם בחבל, השכב אותם ארצה. יוסי, אתה שומע בתור הקצין הבכיר פה, שיטה להתמודד עם השבויים, עם הנוח'בה. וימדד שני חבלים לעמית, ומלוא החבל לאחיות, ותהי מואב לדוד לעבדים נושאי מנחה. ויך דוד את הדד עזר בן רחוב מלך צובה, בלכתו להשיב ידו בנהר פרת. זה אולי יאמר לנו על ארם נהריים. זאת אומרת, הייתה לו איזושהי תוכנית מדינית כוללת, מלחמתית, תכנון מלחמתי, להגיע גם למסופוטמיה. הסיפור עצמו לא אומר שזה קרה, אבל זה היה תכנון. זאת אומרת, יש פה קודם כל הרחבת הממלכה, אני כובש את דרך החוף את הפלישתים, אחר כך אני עובר למזרח ומטפל במואבים, אחר כך אני נוסע צפונה לאזור חילם ומטפל בהדד עזר בן רחוב מלך צובה, וילכוד דוד ממנו 1,700 פרשים ו20,000 איש רגלי, ויעקר דוד את כל הרכב, ויותר ממנו 100 רכב. ואז יש לנו עוד ארמים שבאים ומצטרפים למלחמה הזאת, ותבוא ארם דמשק לעזור להדד עזר מלך צובה, ויך דוד בארם 22,000 איש. ואחרי שהוא מנצח, וישם דוד נציבים בארם דמשק, ותהי ארם לדוד לעבדים נושא מנחה, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך. ויקח דוד את שלטי הזהב אשר היו אל עבדי הדד עזר, ויביאם ירושלים. ומבטח ומברותי הרי הדד עזר לקח המלך דוד נחושת הרבה מאוד. ואז תועי מלך חמה, וישמע תועי מלך חמת, כי היכה דוד את כל חיל הדד עזר, וישלח תועי את יורם בנו אל המלך דוד לשאול לו לשלום וברכו על אשר נלחם בהדד עזר, ויכהו כי איש מלחמות תועי היה הדד עזר, ובידו היו כלי כסף וכלי זהב וכלי נחושת.
גם אותם הקדיש המלך דוד להשם, עם הכסף והזהב אשר הקדיש בכל הגויים אשר כיבש. מארם וממואב ומבני עמון ומפלישתים ומעמלק, משלל הדעזר בן רחוב מלך צובה. ויעש דוד שם בשובו מהכות את ארם בגיא מלח 18,000. אנחנו ראינו שבמזמור שלנו, כן, אז כאן כתוב בפסוקים שקראנו עכשיו את ארם, אבל וישב יואב ויך את אדום בגיא מלח 12,000, וגם בדברי הימים היכה את אדום, אבל פה אצלנו בפרק שלנו בשמואל ב' מדובר על הארמים. זאת אומרת, האם דוד תקף בצפון או בדרום? המקום עצמו אומר שיש פה חילופי רש ודלת. זה בעצם היה צריך להיות אדום, כי גיא מלח צריך להתייחס לים המלח, זה האזור האדומי. אז שתי אופציות לבוא ולומר, או שהיו שם שכירי חרב ארמים, שהאדומים שכרו אותם ושמו אותם שם כאיזה מושבה ארמית, אז הסיפור בשמואל מספר על זה, והמקורות האחרים אומרים למי שייך השטח בפועל, או שיש חילופי ד' ורש, שזה קיים במקרא בכל מיני מקומות. אבל אנחנו מדברים כאן על הצלחה מאוד מאוד גדולה במלחמה הזאת. ואז שוב לא מבינים מה הקשר של המזמור לאירועים האלו. זה היה צריך להיות מזמור שמח, אופטימי, עם הודיה לקדוש ברוך הוא, וכל התוכן של המזמור הוא לא כזה בכלל. אז בואו נעבור לפרק הבא, ששם המונים מצטרפים למלחמה, ואז שוב הממלכה מתרחבת במזרח. ויראו בני עמון כי נבאשו בדוד, וישלחו בני עמון ויזכרו את ארם בית רחוב ואת ארם צובה 20,000 רגלי, ואת מלך מעכה שמשם מגיע, זה אזור הגולן, 1,000 איש, ואיש טוב כבר עבר הירדן המזרחי 12,000 איש. וישמע דוד וישלח את יואב ואת כל הצבא הגיבורים, ויצאו בני עמון ויערכו מלחמה פתח השער, וארם צובה ורחוב ואיש טוב ומאכל לבדם בשדה. וירא יואב כי הייתה אליו פני המלחמה מפנים ומאחור, ויבחר מכל בחורי ישראל ויערוך לקראת ארם, ואת יתר העם נתן ביד אבשי אחיו, ויערוך לקראת בני עמון. ויאמר אם תחזק ארם ממני והיית לי לישועה, ואם בני עמון יחזקו ממך והלכתי להושיע לך. חזק ונתחזק בעד עמנו ועד ערי אלוהינו, ואדוני יעשה הטוב בעיניו. ויגש יואב והעם אשר עמו למלחמה בארם, וינוסו מפניו, ובני עמון ראו כי נס ארם, וינוסו מפני אבישי, ויבוא העיר, וישוב יואב מעל בני עמון, ויבוא ירושלים. וירא ארם כי ניגף לפני ישראל, ויאספו יחד. וישלח הדדעזר ויוצא את ארם אשר מעבר הנהר, ויבואו חילם ושובח שר צבא הדדעזר לפניהם, ויוגע לדוד ויאסוף את כל ישראל, ויעבור את הירדן, ויבוא חילמה. חילמה אנחנו בצפון, ממש בצפון. ויערכו ארם לקראת דוד וילחמו עמו, וינוס ארם מפני ישראל, ויהרוג דוד מארם 700 רכב ו40,000 פרשים, ואת שובח שר צבאו היכה וימות שם. ויראו כל המלכים עבדי הדדעזר כי ניגפו לפני ישראל, וישלימו את ישראל ויעבדום, ויראו ארם להושיע עוד את בני עמון. אז זה הפרק כפי שהוא מופיע בפרק י'. עכשיו אנחנו עוברים לדברי הימים. אז גם מדברי הימים, ויח אחרי כן ויח דוד את פלישתים, ויקח את גת ובנותיה, מה שקראנו בשמואל מתג האמה. אז הנה מה שעשה דברי הימים, הוא למעשה פירש לנו שמתג האמה היא העיר גת. ויח את מואב, ויהיו מואב עבדים לדוד נושאי מנחה. ויח דוד את הדדעזר מלך צובה חמתה, בלכתו להציב ידו בנהר פרת, וילכוד דוד ממנו 1,000 רכב, בסדר, כל התיאור שראינו. ויבוא ארם דרמסק לעזור להדדעזר מלך צובה, ויח דוד בארם 22,000 איש, והנה וישם דוד בארם דרמסק, ויהי ארם לדוד עבדים נושאי מנחה, ויקח דוד את שלטי הזהב אשר היו, ומטבחת ומיכון הרי הדדעזר. זאת אומרת, הנה כאן אנחנו רואים שמות אחרים לערים שראינו בשמואל, אבל דוד מנצח ולוקח נחושת מהערים האלה,
והנה תועי, אז פה הוא נקרא תוהו, תוהי או תוהו זה אותו דבר, כי היכה דוד כוחל יד עזר מלך צובע, מימי או מימי, זה אותו דבר, כן? וישלח את אדורם בנו אל המלך, כל הסיפור, והנה, הוא מפלישתים, מעמלק, מאדום, מואב, עמון, וישם באדום נציבים, והיו כל אדום עבדים לדוד, ויושע השם את דוד בכל אשר הלך, וימלוך דוד ויהי עושה משפט צדקה לכל עמו. אז איך סיפור של הצלחה, תראו את הממלכות, איך הן מתרחבות בתקופה הזאת, הנה חמת פה, בסדר? אנחנו מדברים פה על כל הממלכה הארמית, העמונית, המואבית, האדומית, בסדר? איך יוצא פרק כזה עצוב בתוך הסיפור הזה? פה יש פה חלוקות נוספות של האזורים שבהם מרחיב דוד את ממלכתו באזורים שונים. בסדר? אז איך יוצא פרק כל כך... למה זה נקרא כיבוש יחיד, הכיבוש הזה של דוד? כי כיבוש, זאת אומרת, לא הכל נקרא כיבוש יחיד, חלק מהמקומות נקראים כיבוש יחיד, בגלל שזה היה לצורך הרחבת הממלכה בלי איום אסטרטגי. למשל, חילם לא אימה עליו, היא הצטרפה למלחמה בשעה שהוא התקרב לשם. אז בואו נחזור רגע, לפני שאנחנו הולכים לפסוק הספציפי הזה, שאמרתי לכם שאני רוצה לחשוב יחד איתכם על התפקיד שלו, אבל כשאנחנו באים לפרק עצמו, אז זה נשמע רע. זאת אומרת, הוא נמצא בסיטואציה לא פשוטה. כן, הוא מנצח, הכל טוב, ופתאום אלוהים זנחתנו, פרצתנו, ענפת, תשובב לנו, הרעשת ארץ, פצמתה, רפה שבריה כמעט. זאת אומרת, יש פה איזה תיאור של רעידת אדמה כלשהי, או לא יודע, שיטפון שמפיל אבנים, הראית עמך קשה, השקיטנו יין תרעלה, ואנחנו עכשיו מתפללים אליך, למען יחלצון ידידיך, הושיע ימינך וענני. למה? כי אתה, הקדוש ברוך הוא, הבטחת שנקבל את שכם ואת עמק סוכות המדד, זה דרך אגב המסלול של יעקב בחזרה לארץ, מעבר הירדן המזרחי. הוא מזכיר את שני המקומות האלו שיעקב מגיע אליהם, שכם ועמק סוכות, אחד בעבר הירדן המזרחי ואחד בעבר הירדן המערבי. ואז אמרת שלי גלעד ולי מנשה ואפרים, זאת אומרת אנחנו רואים פה אזורים ששייכים לשבטי יוסף, מנשה ואפרים, גם שכם וגם עמק סוכות ששייך למנשה בצד המזרחי, וגלעד ואזור של אפרים, ואמרת שמואב סיר רחצי, על אדום אשליך נעלי. המונח להשליך נעל, או זה לדרוך עם הנעל, זה לבטא איזושהי שליטה, כמו שיהושע עושה במערה. על פלשת יתרועי. ואז הוא חוזר, מי יובילני עיר מצור, מי נחני עד אדום? אין לי מורה דרך, הלא אתה אלוהים זנחתנו, ולא תצא אלוהים בצבאותינו, הבה לנו עזרת מצר ושב תשועת אדם, באלוהים נעשה חיל והוא יבוס צרינו. אז זה לא בר כוכבא שאומר, הקדוש ברוך הוא, לא זקוקים לעזרה שלך, אנחנו מסתדרים לבד, הלא אתה אלוהים זנחתנו ולא תצא אלוהים בצבאותינו. לא, אנחנו הולכים לפי הפשט של הדברים, מדובר פה באיזה אירוע קשה, שלא תואר לא בשמואל ולא בדברי הימים. אופציה אחת לבוא ולהגיד, זה המלקחיים שהוא ראה יואב, הייתה סיטואציה מאוד מאוד קשה, ואז הוא פונה לאבישי ובונה טקטיקת הגנה ואת התקפה, והיה רגע מסוים של קושי, אבל לכאורה פה לא מדובר על קושי צבאי, פה מדובר על איזה אירוע של הרעשת ארץ, פצמתה. מה אתם אומרים? רעיונות התקבלו בברכה.
יחזקאל, רעידת אדמה תוך כדי המלחמה. רעידת אדמה תוך כדי מלחמה. אה, זאת אומרת, בוא נתאר את המסלול שלו. הרי מה הוא עושה? הוא נע בכמה, הוא חילק את הצבא, צפונה ומזרחה, במלחמה הספציפית הזאת. אז הוא צריך לחזור דרך או מדבר יהודה, או דרך אזור הירמוך, לחצות אותו, ולחזור לירושלים עם הצבא. וככל הנראה, כמה שאתה חייל טוב ואתה מנצח במלחמה, יכול להיות שאיזשהו גשם שיתקוף אותך, או איזה אה, אבנים שנסחפות על הנחל, סותמות את הנחל, ואתה תקוע עם הצבא שלך, ומהרגע הזה, אז יש יתרון גובה לאויבים, כי אתה נמצא בתוך העמק, הם מזהים את הסיטואציה הזאת, יכולים לעמוד עליך ולהתקיף אותך. וברגע הזה, המתפלל פה לכאורה הוא יואב. כי יואב הוא זה שנמצא באזור גיא מלח, זאת אומרת, הוא נמצא בדרום ים המלח, ואיפה שהוא צריך להתחבר לאזור כביש הבקעה, ולהתחיל לנוע מערב על אזור ירושלים, אפשר דרך עין גדי, יש אופציה להגיע דרך עין גדי ולעלות בערים לכיוון ירושלים, ומהערים האלו פתאום איזה שיטפון או איזה אבנים שמתדרדרות, ויואב אומר לקדוש ברוך הוא, למרות שניצחנו בארם נהריים וארם צובא ואדום והכל טוב, אלוהים זנחתנו. ואז בא פתאום הפסוק הזה, נתת לי רעך נס להתנוסס מפני קושת סלע. פסוק שקשה קצת להבין אותו, והוא בא בעניינים מדרשנים, נראה דרשה אחת עליו שנמצאת בבראשית רבה, ומשייכת אותו לעקדת יצחק לניסיון העשירי, ניסיון העקדה, ויהי אחר הדברים האלה והאלוהים ניסה את אברהם, כתיב נתת לי רעך נס להתנוסס מפני קושת סלע, ניסיון אחר ניסיון, זאת אומרת הנס לכאורה מוזכר כאן לא כדגל, אלא כניסיון. ניסיון אחר ניסיון וגידולים אחר גידולים, בשביל לנסותם בעולם, בשביל לגדלם בעולם, כנס הזה של ספינה. עכשיו הוא מחבר את זה לדגל. זאת אומרת, כמו תורן של ספינה שרואים מרחוק, אז כולם יראו איך אברהם עמד בניסיון הזה. וכל כך למה? מפני קושת, בשביל שתתקשט מידת הדין בעולם. שאם יאמר לך אדם למי שהוא רוצה להשאיר, מה עשיר? למי שהוא רוצה מעני, ולמי שהוא רוצה הוא עושה מלך. אברהם כשרצה עשהו מלך, כשרצה עשהו עשיר. יכול את להשיבו ולומר לו, יכול את לעשות כמו שעשה אברהם אבינו? הוא אומר מה עשה? ואת אומר לו, ואברהם בן 100 שנה ביוולד לו. ואחר כל הצער הזה נאמר לו, קח נא את בנך את יחידך, ולא יקב, הרי נתת לי רעך נס להתנוסס. אבל אם אנחנו דורשים את הדרשה הזאת, היא פוגמת ברצף של הקינה הזאת, בעת המצב של רעידת האדמה, אבנים המתגלגלות, נחל שוטף, לא יודע, לא סיפרו לנו בדיוק מה היה. אבל אנחנו מבינים שאין פה הלימה. התרגום לתהילים באמת משייך את זה, אנחנו מבקשים ממך עכשיו עזרה מתוך האמת שאתה הבטחת לאברהם אבינו, אז זה כן יכול להתחבר איכשהו, בסדר? אבל אני חושב שהפירוש שמציע פה עמוס חכם בדעת מקרא הוא מעניין. הוא אומר, נתת לרעך נס להתנוסס, השארת לרעך רק שרידים בודדים כמו נס, התלוי לבדו במקום גבוה, מפני קשתות האויב. זאת אומרת, הוא מראה שם עוד דוגמאות, איך ת' מתחלפת עם ת', והוא אומר, תראה מה קרה פה. אנחנו היינו ביתרון, ניצחנו, הרגנו 18,000, 12,000, לא משנה איך נתמודד עם המספר הזה של ההרוגים, והנה עכשיו כל התמונה התהפכה בגללך הקדוש ברוך הוא. לנו אין מה לעשות עם גשמים או עם רעידות אדמה או עם אבנים מדרדרות. זה אתה. ועכשיו את הסיטואציה הזאת,
האויבים שלנו מנצלים בזה שהם עומדים לנו למעלה עם קשתות, ולנו אין הרבה מה לעשות. אז למען יחלצון ידידיך, הושיע מנך וענייני. זאת אומרת, מה שיוצא פה שהמזמור הזה מספר איזשהו סיפור נוסף על מה שמתואר לנו בשמואל ובדברי הימים, ומראה את האפסות של האדם מול כוחות הטבע האלוקי. שאתה יכול לנצח, אבל פתאום מגיע איזשהו גשם אחד ומשנה את כל התמונה. הגשם הזה, למשל, אפשר לזכור אותו מהסיפור של נחל קישון. פתאום באמצע הקיץ, נחל קישון גרפם, נחל קדומים, נחל קישון. יש יתרון של מרכבות רציני לצבא של סיסרא, אממה פתאום שיטפון שתוקע את המרכבות האלו בתוך בוץ, ומשנה את מהלך תמונה של המלחמה. זה אי אפשר לומר שתכנון של המטכ"ל תכנן את הגשם הזה. זה רק עניין אלוקי. ומכאן אפשר לראות גם את המזמור השני, שאולי המזמור הקשה ביותר בתהילים, וייתכן גם אפילו הפרק הכי קשה בתנ"ך, חלק מהטענות שהוא באמת פרק מאוד קשה להבנה, אבל אני לקחתי אותו בשיטה שלימד אותנו קוגות, שמילה שאתה לא מכיר, אתה עושה נמנמם. ומנסה מתוך הנמנמם הזה ללמוד הקשר, או להבין קודם כל את התמונה הכללית של הפרק. על מה הוא מדבר, ואחר כך תשלים את התמונה. תנסה להבין, כי מילים יחידאיות במקרא, הרי אנחנו יודעים שזה קשה להבין, במיוחד שמתוך שירה, ובמיוחד שהמילים הן לא מוכרות. אבל מה שכן ברור לנו, שמדובר פה גם כן בסיטואציה של מלחמה. ואז אני צריך לשייך איזה מלחמה מדובר כאן. למה? כי כתוב, יקום אלוהים, יפוצו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו. אז לאן הוא מפנה אותנו? מעמד הר סיני. תדייק יוסי. איזה פסוק זה? ויהי ויפוצו בנשוא אהרון. ויהי בנשוא אהרון. וינוסו משנאיך מפניך, ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קום השם, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. עכשיו, אנחנו אומרים כי מציון תצא תורה, לא, הפסוק הבא, ובנוחו יאמר, שובה השם רבבות אלפי ישראל. זאת אומרת, היה אירוע של הכנה לקראת תקיפה ולעלות לארץ ישראל, הארון מוביל את הקרב הזה, ומה לעשות, בני ישראל חטאו בחטא המרגלים, וכל העסק התעכב 40 שנה. אבל מה מספר כל ספר במדבר? 4 פרקים, מתכננים את הצבא, בונים את המפקדים, בין 20 עד 50, כל אחד יש לו תפקיד, יודעים איך לנוע, כל אחד יודע את תפקידו, מי מוביל, איך נכנסים, כל שלב, טבע או קורה, יודעים איך לנוע, והארון תמיד מופיע בחזית הקרב, אנחנו מכירים את זה מכמה אירועים במקרא, חלק היו ניסיון מגיה, זה לא הצליח, כמו אצל בני אלי, אבל ברור כאן שדוד, או בשיר הזה, מדבר על סיטואציה של מלחמה. כהינדוף עשן תנדוף, כימס דונג מפני אש, יובדו רשעים מפני אלוהים, וצדיקים ישמחו, יעלצו לפני אלוהים ויסוסו בשמחה. זאת אומרת, יש פה כל רשע בעולם, הקדוש ברוך הוא יודע להפעיל את הכוחות שלו, ולהביא את הרשעים ולשמח את הצדיקים. והצדיקים האלו שרואים שנעשתה להם ישועה, הם שרים, שירו לאלוהים, זמרו שמו, צולו לרוכב בערבות בישמו וילזו לפניו. מה זה רוכב ערבות?
מה זה הביטוי הזה, רוכב ערבות? אופיינה. רוכב ערבות, הושיענה, מה זה רוכב ערבות? זה רוכב בעננים. אז למה ערבות? ערבות זה אחד מהשמות של הרקיעים. זה חילוף של פ' וב'. זה עריפים. יערוף כמטר לקחי, תזל קטל אמרתי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוכב על ענן, ואני צריך לעשות לו איזשהו סלסול, כמו המילה סלע, לשיר לו. אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במקום קודשו. אלוהים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות, אך סוררים שכנו צחיחה. ואז אלוהים בצאתך לפני עמך, בצעדך וישימון סלע. קדוש ברוך הוא, אתה יוצא לקראת עמך בקרב הספציפי הזה שאנחנו נלחמים עליו, ומבקשים שיהיה כמו ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, ותיאור עכשיו, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו מפני אלוהים, זה סיני מפני אלוהים אלוהי ישראל. אז מה הגננת לקחה אותנו פה? למעמד הר סיני. אבל אנחנו נראה שלא מתאים פה מעמד הר סיני לפרק הספציפי הזה. מתואר גשם נדבות תניף אלוהים, נחלתך ונלאה חוננת, חייתך ישבו ותכין בטובתך לעני אלוהים, אדוני ייתן עומר המבצרות צבא רב. ואז מה קורה מתוך המלחמה מלמעלה? מלכי צבאות ידודון, ונבט בית תחלק שלל. זאת אומרת, אותם צבאות שמתקיפים אותי, עוד מעט נזהה את האזור שמתקיפים אותי, הצבאות האלה, פתאום בגלל ההגנה שלך שאתה נותן לי, הם מתחילים לנוע, ואז נבט בית תחלק שלל. מאיפה אנחנו מכירים את נבט בית שמחלקת שלל? אם סיסרא. הם סיסרא, זה ממש הם סיסרא. ואז באים פסוקים שאפשר להגיד אותם טטטם, כן, אם תשכבו בין שפתיים כנפי עונה נחפה והכסף ועברותיה בירקרק חרוץ, לא מבין שום דבר, נניח, אני עוד מעט אנסה להבין מה קורה כאן, אבל אני מבין שזה חלק מהניצחון שמחלקים שלל, בפרש שדי מלכים בת תשלג בצלמון. זאת אומרת, זה צריך להיות אזור צפוני שיש בו שלג. הוא בטח לא מתאים להר סיני. ואז מתארים לי את האזור. הר אלוהים, הר בשן, הר גבנונים, הר בשן. זאת אומרת, לא מדובר במדבר סיני ולא בהר סיני, אלא בהר בשן. והר הבשן הזה בנוי גבנונים. זאת אומרת, יש לו כל מיני רצועות של הר, סדרות הר גדול כזה, שנקרא גבנונים, שנראה כמו גיבנת, כמו מיני דבשות של הרים, ושם נערכת המלחמה. אבל בכל אופן, המשורר קורא לאזור הזה של הר בשן, הר סיני. ואומר, למה תרצדון הרים גבנונים, ההר חמד אלוהים לשבטו, אף השם ישכון לנצח. איזה הר חמד אלוהים לשבטו? סיני. הר המוריה. כל התשובות לא נכונות. מה לעשות? הר בשן. אם אני קורא את המזמור כפי שהוא עכשיו פה, והוא אומר לי, למה תרצדון? הוא מדבר על הר בשן. והוא גם חוזר לזה, הר אלוהים הר בשן, הר גבנונים הר בשן. ואז עוד פעם מבלבל אותי המזמור, ואומר לי, רכב אלוהים ריבותם אלפי שינן, השם בם סיני בקודש. מה קורה פה? זאת אומרת, תחליט, זה בשן, זה סיני, מה קרה כאן בתוך הקרב הזה? אז
לרמב"ן יש תפיסה מאוד מאוד מעניינת, שמתארת את מעמד הר סיני כאירוע שמלווה את עם ישראל במהלך כל הדורות. והטענה שלו, של הרמב"ן, היא שמהרגע שירדה שכינה על הר סיני במעמד מתן תורה, יש עוד מקום שהקדוש ברוך הוא מתהלך בו. איפה הקדוש ברוך הוא מתהלך? בקרב מחניך. במלחמה הקדוש ברוך הוא מופיע. אתה לא יכול לנצח בלי הקדוש ברוך הוא. ולאזור שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה ומביא את שכינתו בשעת המלחמה, קוראים סיני. זאת אומרת, זה לא שם המקום, ההר קראו לו חורב. אצל דבורה קראו להר תבור. אצל דוד פה להר קוראים בשן. אבל בשלושתם יש סיני, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתגלה. איך הוא מתגלה? הוא בא עם המלאכים שלו ועם הצבא שלו, רוכב על אב קל, ככה ישעיהו קורא לזה, הנה השם רוכב על אב קל, הוא רוכב על העריפים, רוכב ערבות, ומביא מלמעלה את האלפי גדודים של השנענים, כדי שיסייעו לנו למטה בסיטואציה כזאת, או שאנחנו נתקעים בה, ואנחנו לא יכולים להגיד כוחי ועוצם ידי, ולכן אני עכשיו יכול להתחיל להבין ולומר, בואו נראה איזה מקום שהמזמור הזה מתאים לו, שזה באזור הבשן, ויש שם איזשהו היפוך בקרבות וניצחון בקרבות האלו. אז בואו נראה רגע את המשך הפרק. בסדר? עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם ואף סוהרים לשקוד נהיה אלוהים. ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו אלה שועתנו סלע, האל לנו אל למושעות ולאלוהים אדוני למוות תוצאות, אך אלוהים ימחץ ראש אויביו, קודקוד שיער מתהלך בהשמיו, אמר אדוני מבשן אשיב עם צולות ים, למען תמחץ רגלך בדם לשון כלביך, מאויבים מינהו, ראו הליכותיך אלוהים, הליכות אלים על קיבה קודש. ואז, אחרי שאני מנצח בקרב, יש דבר אחד שאני צריך לעשות. ודרך אגב, ככה קראו חז"ל את פרקי חזקיהו, כי מתואר שם שחזקיהו מנצח, ולא אומר שירה. ואילו כאן כל הטקס הוא טקס של ניצחון במלחמה, שמבינים שאנחנו כלום בלעדי הקדוש ברוך הוא. אם לא היו שנענים מלמעלה, ולא היה השם שרוכב בערבות, אנחנו, כל ההישגים הצבאיים שלנו לא שווים שום דבר, אם לא הייתה התגלות של סיני. והסיני יכול להיות התגלות בתבור, וסיני יכול להיות התגלות בבשן. ואז הנה, קידמו שרים, אחר נוגנים, בתוך עלמות תופפות. זאת אומרת, יש מקהלה, ויש תזמורת, ויש נערות שמרקדות ומתופפות בתופים רחמנא ליצלן אחרי המחיצה, ויש מקהלות ברכו אלוהים, אדוני ממקור ישראל. והנה השבטים שנלחמים בקרב הזה. מי השבטים? בנימין, יהודה, זבולון ונפתלי. זאת אומרת, שני השבטים הצפוניים שצריכים להגן על נחלתם בצפון בבשן, ושני שבטי המלוכה, בנימין ויהודה. הם באים בשבט אחד. ציווה אלוהיך עוזיך עוז האלוהים, זו פעלת לנו, מהיכלך על ירושלים לך יובילו מלכים שי, גער חיית קנה עדת אבירים בעגלי עמים, מתרפס ברצי כסף, ביזר עמים קרבות יחפצו, יאתיו חשמנים מיני מצרים, כוש תריץ ידיו לאלוהים. זאת אומרת, הניצחון במזרח, בצפון, במערב, הוביל לזה שבאופן טבעי גם המצרים
נכנעים לדוד. ממלכות הארץ שירו לאלוהים, זמרו השם סלע, לרוכב בשמי שמי קדם, הנה אותו זה שרוכב ערבות לא צריכים לשיר, הן ניתנו בקולו כל עז, תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים, נורא אלוהים מקדשך, על ישראל הוא נותן עוז ותעצומות לעם, ברוך אלוהים. זאת אומרת, אנחנו בהחלט רואים את שני הפסוקים הללו עומדים ברקע. כן, הפסוק ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, זה יקומו אלוהים יפוץ אויביו, זה פסוק א' או ב', במקרה שלנו זה ממש פותח את הפרק לפני לדוד, ואז פסוק י"ז, רכב אלוהים ריבותם אלפי שנען, השם בם סיני בקודש, יש את האלפים שהם שנענים, ויש ובנוכם הרשובה השם רבבות אלפי ישראל. זאת אומרת, יש אלפים שנלחמים למעלה, ומסייעים לאלפים שנלחמים למטה להגיע למצב של ניצחון ומנוחה. אז, ואבן עזרא זיהה את הדבר הזה מאוד יפה. למה תרצדון? תשפילו אתם, או תשפלו אתם הררים גבנונים, וזה הטעם דבק עד אם תשכבון בין שפתיים, והטעם לא תשפל הרבשן, כי אתה הר שחמדו המלאכים לשבת בו, אף השכינה תשכון שם. זאת אומרת, אבן עזרא הבין מה שקורה בפרק שלנו, מי הוא ההר שחמדו לנצח עכשיו בו השיננים, והם מובילים את השכינה? הרבשן. והוא זה שנקרא סיני. זאת אומרת, בשני המזמורים האלו אנחנו יכולים לראות כאן את הסיטואציה הזאת של האדם הנלחם. דוד היה לו מלחמת עולם, בחילם, בצובה, בארם, ארם דמשק, כל האזור הזה, ממש מלחמת עולם, כל הצבאות מתקיפים אותו, ומתאגדים זה יחד אחד עם השני, הארמים עם האדומים, והעמונים עם המואבים, והפלישתים עם המואבים, כל מיני צבאות שמתחברים נגד דוד במלחמת עולם, והוא מצליח, והנה יואב, אם אולי בכוונה רוצים לשייך את זה ליואב, האיש הזה שחושב שיש לו עוצמות וכוחות, ודוד כל הזמן צריך להזכיר לו מי עומד מאחורי זה, הנה אתה עומד מול סיטואציה, אתה יואב, שר הצבא, חזק, מגלה שאתה אפס. פתאום יורד עליך איזה כמה אבנים מהנחל, או איזשהו זרם של מים, אתה לא יכול לעשות כלום, ואתה צריך להבין שיש פה מלחמה כפולה. תכנון האנושי מלמטה של רבבות אלפי ישראל, מול התכנון האלוקי ממעלה של הקדוש ברוך הוא רוכב על עב קל, ורוכב ערבות, והאלפי שנענים שלו מלמעלה גורמים לניצחון בקרב. אלו שני הפרקים האלו, מתוך הפרקים הללו. עכשיו, אפשר להסביר כל מיני דברים, למשל, עברת יונה בחרוץ, אז יש לנו, אפשר לומר שמצאו פצלונים של יונה, שהיה עשויה מכסף, מחופה בזהב, וזה היה חלק משלל המלחמה. אפשר להסביר את זה ככה. יש עוד פרשנויות כמובן בתוך העסק הזה, אבל העולם הדרשני שלקח אותנו להרים שרבים ביניהם על מי ייתן הקדוש ברוך הוא את התורה, לא שייכים לקדוש ברוך הוא. הערים לא רבים על איפה ייתן הקדוש ברוך הוא את התורה, אלא הערים האלו מבינים שצריכים לכוון את המרכבת השכינה להר הספציפי הזה, שהמלאכים ירדו עליו, והקדוש ברוך הוא יהפוך אותו לסיני, מקום התגלות של שכינה, ואז אפשר לנצח. ולהיום.